למחרת בבוקר, באפל, קוראים אותי לקולונר. שפן, פסיק. ודאו. בדרך כלל לא קורה, תמיד מעבידה. מיידי, כלום. אז שעה ישבתי אצלו, סיפרתי לו את הסיפור, זרגו לו דבעות בידיים. בואי, בואי. טוב. כמובן שלמחרת הוא נתן לי שבוע ימים להיף לפלסטינה, באתי לפה לשבוע ימים, ושם לפור סעיד והגעתי לאיטליה. הגעתי לאיטליה עם יחידה פולדית במקרה, אז חגגנו את השלישי לבית, זה נורא חשוב אצל הפולדים, ולי במיוחד. אז ירדנו בטרנטו שם. ומשם שוב מתחילה בפופיה כזאת. אתה יודע, ממחנה למחנה, עד שהגעתי ליחידה שלי במסטרה, מול ונציה. אז זה ככה המון זמן, לא משנה. לא אספר לכם מה היה בוונציה וכולי, וזה שצריך לקצר. בכל אופן, הגעתי עם היחידה שלנו. הלסקוף היה הלפטנט שלי. בבטליון השני צירפו אותנו שנלמד עוד פעם שמאל ימין. אחרי המלחמה. הגעתי בחמישי למאי, בשמיני היה ויקטור די. אז נסענו לבלגיה, היינו בבלגיה. בהולנד עסקנו בפינוי מוקשים, הגענו ליחידה גרמנית עם שני פלדווגנים, הקצינים עם אקדחים, והם ישנים בקוורטיר, אצל אנשים פרטיים. אז קודם כל לקחנו להם את הרכבים, את הנשק, ולישון באוהלים כמו כל החיילים שלך. והם עבדו למעשה על הווסטרול, שם היו, שהם הצמידו מוקשים. אז הם עשו את זה, ואנחנו היינו אסקורט. אנחנו היינו למעלה, הם למטה, והם היו זורקים לתוך האוטו, ואני עשיתי במכנסיים, כשהייתי צריך לעשות אסקורט עליהם. כל הפסד, כל החומר נפץ על האוטו. הוא לא חשוב. אחר כך, אחרי זה הייתה לנו עוד עבודה יפה, עשינו ביילי ברידג' על הריין בעלהם. הם פיציצו לו, אז נשארו יסודות. אז אנחנו על היסודות, בנינו את הבלבש. בסוף, כשהוא היה לשימוש, הלכתי עם הדגל ישראל, שמאל ימין. ואחר כך, אולי עוד דבר אחד, שאני לא יכול לשכוח את זה. עשיתי אפסד של 20 וכמה ימים, לפולין, לדוד בנדל מצ'רנוביץ, שהוא ברח לפולין, וכשהרוסים הגיעו לשם. אז ניגשתי בקטוביץ, ניגשתי לרצן. היום לא קיים המקצוע. וביקשתי חגורה כזאת, פשוטה. עשה לי זה, אז שילמתי לו. אחר כך אני אשאל אותו בצורה צינית, נו, בשפה שלו, פולנית. אני שואל, נו, איך חיים בפולין המשוחררת? אז הוא אומר, נו, אדוני רואה, חשבה ויש שעתיים,
מים בכלל, הצינורות התפוצצו, וקר, ואין לי מה לדעת. אבל ברוך השם, ז'ית קוף יושניבה, היהודים כבר אינם. זה המחשבה הפולנית. הוא בצרות אין לו מה לאכול. אבל זה מה. זה למעשה כל הסיפור. אחר כך באתי ארצה, בחזרה אותנו, לקחו לנו את הנשק בטולון, שחז ולילדות לא להביא אותו ארצה. ונסענו בלי נשק בחזרה לפורט סעיד, משם ברכבת לרחובות, וכל אחד. ואני הייתי בין האחרונים שהשתחררו. כיוון שהייתי ברחובות בקולנוע, וראיתי חבר אחד עם מישהו שם, שאני לא מכיר את זה. והתברר שזה היה ערבי עם יחסים הומוסקסואליים, אני לא יודע בדיוק מה. בכל אופן, אני הייתי צריך להיות, הוא בא אליי, הבחור, רק תגיד שאתה ראית אותי. יגיד, אבל לא, ראיתי. ובגלל זה הייתי עוד 4 חודשים בצבא. ובגלל 4 חודשים האלה, יש לי פלסטיין מדל. אבל אני רוצה להגיד לכם, שפעם היינו נכנסים לאוטו, הכרתי את כולם עכשיו. היום אני לא יודע מי זה פה. מה אני אגיד לכם? אפשר לשאול כמה שאלות? מה? אפשר לשאול כמה שאלות? לא הבנתי. אם אפשר לשאול שאלות או שמספיק... אפשר לשאול. אפשר? אז אתם מוזמנים לשאול כמה שאלות, אם מישהו מהקהל רוצה לשאול, אם מישהו מסתכל. איפה היה אחיך ג'ו... מה? איפה יוסף אחיך היה כל הזמן? בי. איפה היה יוזק? יוזק היה בצבא. הוא היה במצרים, בתל אל כביר. כן, אבל בתקופה של הראשונה, של כל הסגל שאתה סיפרת. הוא עלה לארץ. אני הייתי שם, הוא היה פה. הוא התגייס כבר ב-40, 41, אני אסבירה. הוא היה הרבה גדול ממך? הוא רק ב9 שנים. ערב טוב לכולם. קודם כל, תודה רבה לך, מניו. שומעים אותי ככה? שומעים? אז ערב טוב לכולם. תודה לך, מניו היקר, שהסכמת לבוא ולשתף אותנו. כן. לפני כמה ימים שביקשתי ממניו, שהוא שכן יקר ויגיד חלק מנוף ילדותי, ואפשר להגיד גם חלק מנוף ילדותו של אבי שגדל פה, ושל עוד הרבה מהאנשים היקרים שיושבים פה, סליחה, אתם שומעים על הקול שלי, אני ממש מתרגשת, אז הסברתי לו שאני עובדת במועצה ואנחנו מקיימים פרויקט, חברנו לארגון זיכרון בסלון, מי שמכיר, ובמסגרת הפרויקט הזה, אז רצינו לשתף את הקהילות השונות, אני בתפקיד שלי ביישובים במטה יהודה, בזיכרון ובעיקר בחלוקת המשמעות שלו עבור כל אחד. ואז מניו אמר לי, אבל הצעירים של היום, למה זה יעניין אותם? אז אמרתי לו, הסברתי לו שזיכרון בסלון במשך שנה שמינית, משתתפים בו בארץ ובעולם למעלה מחצי מיליון ישראלים. ויהודים, וגם לא, וביקשתי ממנו לעזור לנו להפיץ את כמובן את הסיפור, אבל בעיקר את המשמעות של חשיבות הזיכרון בתוך, אומנם זה לא סלון קלאסי, אבל עדיין בתוך קהילה, ובשנה שעברה